מי הראשון שרוצה להגדיר? בן החמוד רוצה. אני אחזיק לך את היד, בן חמוד שלי. למה? תראה מה עשית. לא בכוונה, נו, מה? קצת שעבד, תדליק. אוקיי. תדליק. תגיד, בן. אחד. לכל אחד אחד. כל אחד מדליק מי. תעביר את הנר לה. טוב, נו, יאללה. אנחנו חנוכה פרי סטייל. נכון, אבל לילות ואנחנו לא כל ערב פה נדליק נרות, אז נדליק את כולם. אבא, איפה השולחת? תוביל את הכל רע, תומר, בכל רם תוביל את השיר. אבל אין לי שתי כולה, אנשים כולה. אני שרה, שרו לה מחבר. נרלין, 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 בחנוכה נרלין, בחנוכה נרלין, בחנוכה נרלין, חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. נרות היד אלי, תדליקי נרות. סביב בסוף סוף, סוף נסוף, תדליקי נרות.